ברוכים הבאים לסדרת ההרצאות ליברלים אחרים. אנחנו נמצאים בהרצאה השנייה, אבל היות שההרצאה הראשונה בגלל תקלה לא צולמה, אז אני אגיד כמה דברי הקדמה לסדרה בכלל, לטובת הצופים ביוטיוב אחר כך. סדרת ההרצאות עוסקת הפעם שלא כמנהגנו בסדרה של פילוסופים ולא בפילוסוף אחד. ומה שמאחד בין הפילוסופים האלה הוא שמושג החירות מצוי בתשתית המחשבה הפוליטית שלהם ומעצב את העמדה שלהם ביחס למסגרת הפוליטית הראויה, אבל הם לא חלק מהזרם הליברלי המרכזי. כולם מצויים בזיקה כזו או אחרת למחשבה הליברלית, אם הם מעצבים את המסגרת המושגית של המחשבה הליברלית, כמו במקרה שלנו היום של הובס, של מצב הטבע והמצב המדיני והאמנה החברתית וכל מיני מושגים חשובים אחרים, או אם הם מבקרים את המחשבה הליברלית, כמו שאנחנו נראה אצל רוסו, או שהם מציגים גרסה אחרת בכלל של ליברליזם, כמו במקרה של הגל שאנחנו נראה בסוף. הרעיון הכללי של הסדרה, אם כן, הוא להרחיב את המחשבה שלנו על חירות, ובה בעת את המחשבה על המסגרת הפוליטית, שבמידה רבה תחומה, לפחות בשיח האינטלקטואלי, על ידי המחשבה הליברלית. אז בהרצאה הראשונה שהייתה לפני שבועיים, שפתחה את הסדרה, הרצתה דוקטור ניקול אוכנר מהחוג למדעי המדינה באוניברסיטה העברית, הרצאה שהייתה מצוינת על מקיאוולי והשאלה האם האלימות מועילה לחירות ומדוע. והיום ירצה פרופסור דוד הד מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטה העברית על הובס ועל הוויתור על החירות כבסיס לסדר הפוליטי. פרופסור הד, למי שפה לא מכיר, הוא פילוסוף שעיסוקו המרכזי הוא באתיקה ופילוסופיה פוליטית, וכתיבתו פרוסה על שאלות של ביו-אתיקה ואתיקה ורפואה וצדק חלוקתי והתחממות גלובלית לאחרונה וסובלנות והאתיקה של התנהגות שהיא לפני משורת הדין, ואפילו על הצחוק בתורת הרגשות של הובס. אנחנו נראה אם נצחק בסוף הערב כשנשמע על הסדר הפוליטי אצל הובס. אני זכיתי כמו רבים אחרים ללמוד אצל דוד את קורס המבוא לתורת המידות והמדינה באוניברסיטה העברית, ושם למדתי על הובס לראשונה ועל כך שיש צורך דחוף לעבור ממצב הטבע שבו אנו חופשיים אך מעורבים במלחמת הכל בכל, וכך חיינו הופכים להיות דלים, מאוסים ובהמיים, עד שעלינו לוותר על חירותנו הפראית ולכונן חברה פוליטית. אבל מה קורה בחברה הפוליטית הזאת? בכך דנו פחות בדרך כלל, ואני מקווה שהיום נקבל התחלה של תשובה לשאלה הזו. אז דוד, בבקשה. תודה רבה. מילות ההקדמה, נעימות האלה. שלום לכולם. אני באמת נזכר במאמר העתיק יומין הזה על הובס והצחוק. לא כל כך רחוק מהנושא שלנו היום. גם נמצא באותו ספר שנתמקד בו היום, קצת מוקדם יותר לפני התחלת הדיון של הובס בפילוסופיה פוליטית. יש לו שם דיון מפורט למדי על תורת הרגשות שלו, ושם בפסקה קצרה הוא באמת מדבר על מהו הצחוק, מניין נובע הצחוק, ויש לו שם תיאוריה מאוד מעניינת ושמאוד השפיעה על המשך התיאוריות של מהו צחוק, שנקראת תיאוריית העליונות של הצחוק, superiority theory, שעל פיה הצחוק קשור, זה מעביר אותי יפה לנושא שלנו היום, הצחוק קשור למעשה ביחס כוחני, ביחס של עליונות, בהיררכיה, אם לא באלימות, אז לפחות במקרה הזה, ביחס שהוא קונדיסנדינג, שמלמעלה למטה, שמושא הצחוק באמת באיזשהו מובן נרמס. אבל בכל זאת לא באנו לדון בצחוק, אלא בדבר יותר רציני, והוא שאלת היחס או מקומו של הובס תולדות הליברליזם המודרני, ואני מאוד מברך על הרעיון המקורי של אפיון סדרה תחת הכותרת של ליברלים אחרים, כי הובס הוא באמת דוגמה מיוחדת במינה לליברל אחר,
אבל גם רוסו, שבו עסקתי הרבה ושאני מקווה שתבוא, אני בעצמי אנסה... סליחה? בעוד שתי הרצאות. הוא גם עסקתי בו הרבה בעצמי, בהוראיו במחקר, והוא בדיוק גם ליברל אחר, ואני אזכיר אותו בהקשר של ההרצאה שלנו היום, של הובס, כי הוא למד הרבה מהובס בדיוק בעניין הזה של להיות ליברל, באיזשהו מובן, אבל עם תוצאות לא בדיוק ליברליות, כפי שאנחנו נראה במקרה של הובס. אז אם אצל... אולי חלק מכם יודעים, הפרופסור יעקב טלמון, ההיסטוריון הידוע, שהיה ממייסדי החוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית, כתב אולי הספר הכי מפורסם שלו, זה ראשיתה של הדמוקרטיה הטוטליטרית, כאשר היא באמת בדיוק מאפיינת את המקום של רוסו כליברל אחר, כן? אחד שכמו הובס, שלפניו רואה את החירות כערך יסודי, כערך המרכזי, אבל מגיע בסופו של דבר, לפחות לפי הפרשנות של תלמון, שאני לא יודע אם היא נכונה, או חושב שהיא לא בדיוק נכונה, היום לא כל כך מקבלים אותה, אבל פרשנות מאוד חזקה, מובילה לדמוקרטיה טוטליטרית, כלומר משטר שהוא טוטליטרי. אז חשבתי, כשאנחנו משווים את הובס לרוסו בעניין הזה, שהובס, כפי שאנחנו, אני מקווה, נראה, הוא מגיע לדיקטטורה, לא דמוקרטיה טוטליטרית, אלא לדיקטטורה שנשענת על רעיון החופש. במובן הזה הוא ליברל בהחלט אחר. אני אגיד כמה מילים שמאוד רלוונטיות גם לתפיסה הליברלית האחרת הזאת של הובס, על האיש עצמו ועל תקופתו. הובס נולד ב-1588 וחי, נהנה מאריכות ימים, הוא מת ב-1679, באמת בגיל מופלג. לאז של 91, הוא נולד לתקופה מאוד סוערת מבחינה פוליטית ושל מאבקים מאוד חריפים באנגליה, גם בשאר אירופה, אבל באנגליה במיוחד, כאשר שני צירים הם רלוונטיים לדיון של הפילוסופיה אחר כך שלו. המאבק הראשון באופן כללי לכל אורך המאה ה-17 היה בין המלך לבין הפרלמנט, שנגמר או שהתעצם, לא נגמר, במלחמת אזרחים קשה מאוד ויקרה מאוד מבחינת חיי אדם, שהייתה חוויה מאוד יסודית לאנשי התקופה, כולל הובס עצמו, של התפרקות חברתית טוטלית, כן, שאנגליה לא התנסתה בה לפני כן ואחרי כן. ומלחמת האזרחים נסתיימה בהוצאת המלך צ'רלס הראשון להורג ב-1649, ביסוד רפובליקה למשך 11 שנה, ואחר כך רסטורציה, חזרת המלוכה על קנה ב-1660. כל זה היה חלק מאוד מרכזי בתודעה של הובס, שהיה שותף פעיל, אם אתם רוצים, מבחינה זו שהוא הזדהה עם כוחות המלך, וכשהמלך ברח לצרפת הוא ברח יחד איתו, וישב למעשה בין 1640 ועד תקופת הרסטורציה, עד הרסטורציה הוא ישב בצרפת למעשה בגלות, ושם הוא כתב ב-1651 את הספר שמיד נדבר עליו, הלוויתן. אז זה ציר אחד. הציר השני, שהוא גם רלוונטי, כפי שאנחנו מיד נראה באיור של הספר, הוא המאבק בין הדת לשלטון, בין הממסד הכנסייתי, או הכוחות הדתיים השונים, לבין השלטון, האזרחים, אתם רוצים, המלך, כאשר הובס בעניין הזה נמצא בצד של מלך כנגד אנשי הכמורה. אני לא רוצה להיכנס לתוך המאבק הזה, זה סיפור מאוד מורכב שקשור באופן רלוונטי להובס בשאלה של הריבונות, כן? האם הריבונות נשארת באופן בלעדי בידי המלך, או שמא היחס התחרותי בין הריבונות של המלך לבין השלטון, אם אתם רוצים, של הכנסייה, הכוח הפוליטי של הכנסייה.
אם מדובר בקתולית, זה היה איום גדול מאוד על הריבונות של המלך באנגליה, משום שהאזרחים הקתולים, או הנתינים הקתולים באנגליה, הואשמו בנאמנות כפולה, מצד אחד למלך, מצד שני לוותיקן, לאפיפיור, וזה נראה תמיד פוטנציאל חתרני מבחינה פוליטית בלתי נסבל, אבל גם בתוך הקהילות הדתיות הפוריטנים והאנגליקנים והכתות השונות שנאבקו ביניהם לבין עצמם במשך למעלה מ-100 שנה, הפוטנציאל של אי סדר חברתי היה מאוד ניכר. בואו ניכנס לעניין עצמו, ואני הבאתי היום, אני לא חושב שיש ספר בפילוסופיה, בכל תולדות הפילוסופיה, שבו האיור, האילוסטרציה של השער, עמוד השער, או מה שנקרא frontispiece, הוא כל כך עשיר בתיאור של התוכן הפילוסופי של הספר עצמו. וזה במובן הזה, זה סיפור מרתק, כשהובס עמד לפרסם את להוציא לאור את הספר, הוא ניגש למאייר צרפתי מאוד ידוע בתקופתו בשם אברהם בוס, שאייר עשרות אם לא מאות ספרים, והזמין אצלו איור לספר לוויתן. כאשר הוא לא ברור בדיוק מה הוא אמר לו לעשות ומה בוס הבין שהוא צריך לעשות מתוך קריאה בספר, אבל ידוע שהם עבדו יחד לפרטי פרטים על האופן שבו האיור הזה יוצג. ולכן אני חושב שזו הזדמנות יפה באמת להיכנס לתוכן הפילוסופי של השאלה של הליברליזם והחירות, או הפילוסופיה הפוליטית של הובס, דרך הכריכה הזאת. עכשיו, מה שאנחנו רואים כאן בכריכה, אמרו לי לא לזוז מהמיקרופון כי מקליטים ומצלמים, אז אני אנסה לראות גם בזווית הזאת. מה שקשה לראות קצת כאן, אבל מיד אולי נראה את זה יותר מקרוב, כן. אתם יכולים לראות אולי את הפסוק מלמעלה שלקוח מספר איוב מפרק מ"א, שהוא מטיל אימה, כמובן זה גם דבר מאוד חשוב, הפחד, וגם כל דבר אתם מיד יכולים לראות, שום דבר לא נסתר ממנו, כי בפסוק הבא לפסוק שפה מצוטט, המקור אומר את כל גבוה יראה, הוא מלך על כל בני שחץ. כלומר, יש לו גם היתרון של המבט מלמעלה, מי שאי אפשר להסתתר מפניו. כלומר, זהו למעשה אלוהים עלי אדמות, כן? זה למעשה אל איזה מורטל גוד כזה, איזה אל שהוא ארצי אומנם, אבל שכוחו הוא בלתי מוגבל. הלוויתן הוא חיה מיתולוגית שלא ברור מה היא, כן? הוא לא לוויתן במובן שאנחנו מבינים לוויתן. אני גם פעם קראתי שלא ייתכן שהיה לוויתן בים התיכון, כי לוויתנים לא עוברים את מצרי גיברלטר. כנראה יש להם תחושה שזה מקום קטן מדי או צר מדי, אז לא היו לוויתנים גם אז במובן של בלו וייל. אבל אז זה מעין דרקון, זה שילוב של חיה ימית ונחש. בנצרות היא סמל דווקא לרוע סתני. אני מזכיר את זה שזה הרקע דווקא שעמד בקונוטציה של הובס, אבל הוא בדיוק רצה להיפטר מהקונוטציה המפלצתית הזאת וללכת בכיוון, אני יודע, ביהדות הלוויתן יש לו קונוטציות טובות יותר, למשל זה מה שהצדיקים עושים בגן עדן כשהם אוכלים את בשרו, אבל ללא ספק יש בו משהו מעורר אימה, למרות שבספר איוב הוא לא מופיע כשטן אלא כשליחו או ביטוי לאלוהות של האל, לכוחו האלוהי של האל. אצל הובס מיד אתם תראו, למרות שהספר נקרא לוויתן, כן,
נחזור רגע, הנה אתם רואים, החלק התחתון מופיע הכותרת של הספר, הלוויתן הוא דווקא מישהו לחלוטין לא מפלצתי, אלא איזה דמות שהיא אומנם גדולה, אדירה, בעלת כוח רב, אבל היא אנושית באופן מובהק. והיא, בניגוד למפלצתיות המזרה אימים, היא דווקא נותנת איזה שקט, שלווה, סימטריה. כל האיור הזה, אנחנו מיד נראה, הוא מאוד סימטרי, הוא מאוד גיאומטרי, הוא מאוד מסודר. וזה בדיוק הרעיון שהובס מנסה להעביר לנו, של הסדר החברתי, שהוויתור על החירות, כפי שאנחנו נראה, אמור להוביל אליה. יש אופי מובהק של שמש זורחת או של שמש שמסרבת לשקוע, כן, שהיא מקרינה ומקור האנרגיה של של כל הטבע הארצי, האנושי והטבעי. עכשיו אנחנו מגיעים לגוף של אותו לוויתן, שאני מקווה שאתם רואים שהוא עשוי מכ-300, היה מי שספר, זה לא אני, דמויות קטנות, מיניאטורות כאלה, שאם תסתכלו היטב, תוכלו לראות שהם, יש לי אפילו אולי עוד הגדלה, כן, אפשר לראות כאן עוד בהגדלה יותר קרובה, שהם מסתכלות כולם אל הפנים של ה... מושל, שליט, הלוויתן, הדמות האדירת ממדים הזאת, וחלקם אפילו יש מקומות בזרועות שהם רואים שהם מתפללים אליו או קוראים ברך אליו באיזה תנוחה של קבלה או של תפילה. מבחינת הסגנון האומנותי, הרעיון הזה לא היה בלתי מקובל. 100 שנים לפני כן היה צייר בשם ארצ'ימבולדו באיטליה, ברנסנס האיטלקי, שחלק מכם ודאי מכירים את התמונות של אנשים, של בני אדם שמורכבים מירקות או מפירות, שהגוף שלהם מורכב מ... אגסים ופירות וחצילים, משהו מאוד גרוטסקי או סטירי לפעמים. כאן כאמור מבני אדם, ואנחנו נראה כמה הרעיון הזה הוא חשוב. אבל למטה אתם יכולים לראות גם כאן או גם כאן, כן, אולי נשאר בה, יש נוף שבתוכו עיר, יש עיר ויש כפר, טבע וציוויליזציה, חקלאות ואם אתם רוצים מסחר ודת, יש כיכרות שוק, קתדרלה, חומה מסביב לעיר, מאוד מסודר, לא עיר מדיאבלית חסרת תכנון, אלא עיר מעוצבת, כמו שפוליס בעל סדר חברתי אמורה להיראות. והכפר והנוף שלווים ואידילים פסטורליים באופן מכוון, הכל סימן לסדר ושלווה, ודווקא אין שום יסוד כוחני או אלים בחלק הזה של של התמונה. עכשיו כמובן מלמעלה בצד שמאל שלכם או בצד, יד ימין של השליט מחזיק חרב, זה הכוח האזרחי, הכוח הפוליטי שלו, ביד שמאל הוא מחזיק שרביט של בישוף, שרביט של איש כמורה, כן, של הסמכות הדתית. דבר מאוד מאוד חשוב, כלומר יש לו שתי הידיים השוות בכוחן, הן מחזיקות את שני אדני השלטון או הסמכות או הריבונות, זאת הארצית וזאת אני רומז, הריבון, הסוברן, הוא מורכב מבחינת כוחו מכלל האזרחים מצד אחד, מצד שני הכוח שלו מתבטא הן בצד הימני והן בצד השמאלי, הן בתחום האזרחי והן בתחום הדתי. וזה אנחנו יכולים לראות גם למטה בשמו של הספר, The Leviathan or The Matter, Form and Power of Commonwealth,
of a commonwealth, ecclesiastical and civic. כלומר, החומר, הצורה והכוח של הקהילה הכנסייתית והאזרחית. אז יש לנו הכנסייתי והאזרחי, וכבר אנחנו יכולים לראות, יש לנו המטר, החומר שממנו, חומר הגלם שממנו עשוי הריבון או הקהילה המדינית כולה, הם הפרטים שמרכיבים אותה. זה הגוף של מורכב מ-300 אנשים, זה החומר שממנו עשוי הריבון, והצורה שלו זאת כמובן הצורה של השליט, כן? עם החרבות והשרביט והשליטה שלו על הטבע ועל העיר כולה. אבל עכשיו אני מגיע לחלק התחתון, שבניגוד לחלק העליון הוא מיד אנחנו נראה רצוף בסמלים של מאבק כוחני, תוקפני, מיליטריסטי ממש. והוא עומד בניגוד לשלווה ולשקט של החלק העליון. לכן, מתחת לחרב זה הטור של המלבנים, חמשת המלבנים האזרחיים, ולעומתם כל אחד זה מול זה, הצד הכנסייתי. אז במלבן הראשון יש לנו תמונה של מבצר, ומולו התמונה של קתדרלה. כן, שוב, מבצר זה הסמל של הכוח, כן, זה סמל של הקהילה האזרחית, אבל מהצד הכוחני, מהצד המלחמתי שלה. יש לנו כתר של מלך, דומה לכתר של המלך למעלה, של הריבון למעלה, ומולו הכובע של הבישוף, של איש הכמורה הגבוה, של הסמכות הדתית. עכשיו זה נהיה עוד יותר תוקפני באופן ישיר, יש לנו תותח בצד שמאל, כן, האזרחי, ובצד הימני יש לנו סמל של ברקים, חיצי ברקים כאלה שמופנים כלפי חוץ, שהם מבחינה איקונוגרפית הם סמל של אקסקומוניקציה, של הוצאה מכלל הציבור, של חרם, של נידוי דתי, כן? והנידוי הדתי זה הכוח העליון של הסמכות הדתית, כן? של הבישוף, של הכנסייה, של האפיפיור, אם מדובר על הכנסייה הקתולית, כן? שוב, החלק התוקפני של השלטון, החלק ואחר כך יש לנו שוב כלי נשק, כל מיני רובים וכלי נשק וחניתות, ובצד השני, כאן יש לי דווקא למזלי הגדלה של הכלים האלה, נראים כמו כלשונים, והם מאוד חדים, מאוד תוקפנים, ללא כל ספק, וכשאנחנו קוראים אותם משמאל לימין, אז המשולש, הכלשון המשולש הזה כתוב עליו סילוגיזם, כן? סילוגיזם זה היקש, כן? היקש זה, שוב, אלה כלי הנשק של הדיספוטציה, של של הוויכוח הדתי, כן? של המלחמה שנעשית באופן אינטלקטואלי, בדיספוטציה, בוויכוח פומבי, אבל שיש בה יסוד מאוד של קונפליקט ושל אגרסיה. אז הכלים הם הכלים הימי ביניימים של הלוגיקה האריסטוטלית שפותחה מאוד בסכולסטיקה, אז הסילוגיזם הוא משולש כי יש לנו הנחה גדולה, הנחה קטנה, מסקנה, כן, יש לנו כל בני אדם הם בני תמותה, סוקרטס הוא בן אדם, סוקרטס הוא בן תמותה. זה סילוגיזם, לכן הוא משולש, כן? ואחר כך יש לנו באמצע, יש לנו שני כלשונים דו-שיניים כאלה, אחד הספיריטואלי לעומת הטמפורלי, זה באמצע, וקצת למעלה יש הבחנה שאני לא אכנס אליה בין טיעונים שהם דיירקט ואינדיירקט, שהם ישירים ובלתי ישירים, גם עושה את זה מאוד יפה שהבלתי ישיר הוא השן העקומה, כן, השן שאיננה ישרה. ואחר כך יש לנו בצד ימין יש לנו הריאלי והאינטנציונלי, גם הבחנה מאוד חשובה בפילוסופיה, באונתולוגיה הסכולסית, בין הריאלי לבין האובייקט, לא כפשו בעולם אלא כפשו מכונן על ידי האינטנציה, על ידי הכוונה האנושית, לא חשוב. ולמטה גם דבר חביב, יש לנו המילה דילמה,
והדילמה היא נמצאת על שתי קרניים של שור, כלומר אנחנו מדברים על שתי קרני הדילמה. אז אלה כלי המלחמה של הכנסייה או של הסמכות הדתית, ולמטה יש לנו עוד פעם, יש לנו שם איזה מלחמה ממש, שמקרוב אתם יכולים לראות שזה מזכירה את מלחמת הכל בכל של הובס, אנחנו מגיעים אליה מיד, ובאמת שיא האלימות והאנרכיה, ובצד השני גם חדר טיפוסי שבו יש דיספוטציה, שורה של שופטים שהם במלחמה האינטלקטואלית הזאת, הם אומרים מי צודק. אז יש לנו כאן החלק של המאבק, החלק של השיפוט, כן? בתי המשפט והמטאפורות הן משפטיות וצבאיות במהותן. עד כאן זה, אנחנו נחזור בסוף כסיכום, אנחנו נחזור עוד פעם לתמונה הזאת, אבל היא תלווה אתכם, אתם יכולים להסתכל עליה תוך כדי הדברים שאני רוצה להגיד עכשיו. אז כפי שאמרתי כבר, הדמות הזאת היא הלוויתן, שהובס נוטל מטאפורה שמאפיינת את מי שהוא קורא לו הריבון, הסוברן. כשהריבון הוא מקיף את כל התחומים הדתיים, הוא הגורם, כל הגורמים החברתיים והפוליטיים, דתיים ואזרחיים, והוא מקור הסדר האולטימטיבי, הוא בין שמיים לארץ, הוא המתווך, הוא מה שהובס מכנה הרבה פעמים אל בן תמותה, או עוד יותר חשוב, הוא מה שהוא קורא הבודי פוליטיק, כן? הקהילה המדינית היא הבודי פוליטיק, שזה מטאפורה מאוד ידועה, ושפה אנחנו יכולים לראות איך הוא מתאר אותה באופן גרפי כל כך מוצלח, איך הקהילה המדינית היא הרכב בצורה מסוימת של כלל האנשים שמרכיבים אותה, החומר שלה. מה שמאוד חשוב כבר לומר עכשיו, שהבודי פוליטיק הזה, או הריבון כולו, הוא מה שהובס מכנה קונסטרוקט מלאכותי, מושג מלאכותי, הוא לא קיים באופן טבעי. מה שקיים באופן טבעי זה רק בני אדם הקטנים האלה, אתה ואני ואת והוא והיא, אנחנו שמרכיבים יחד, אנחנו בשר ודם, אנחנו נולדים באופן טבעי להיות בני אדם אינדיבידואלים, ואף אחד לא נולד להיות ריבון, כן? אלא הריבון נוצר באופן מלאכותי, תכף אנחנו נראה, על ידי בני אדם הטבעיים בדרך, בפרוצדורה מסוימת של הסכמה. מה שחשוב לי עוד לפני שנעבור להסכמה, זה מה שנקרא אמנה חברתית, זה שמה שמשתף בסופו של דבר את ספר איוב והלוויתן של הובס, ולכן אני משער היה כל כך חשוב להובס לקחת את המטאפורה הזאת של לוויתן ואת הקונוטציות שיש לתשובת אלוהים לאיוב מן הסערה, זה שבשני המקרים יש יסוד של צידוק. אצל איוב, תשובת אלוהים לאיוב מן הסערה היא סוג של תאודיציה, של צידוק האל. כלומר, איוב שמוכה על ידי, הוא צדיק, הוא מוכה במכות שאין להם הסבר. אז איך אלוהים אתה יכול להסביר את עצמך, במה חטאתי? ותשובת אלוהים לאיוב מן הסערה, מעבר לכל המגוון של הפירושים שאפשר לתת לה, יש איזה, אני חושב, הסכמה שהצידוק שאלוהים נותן בלעה הוא עצם כוחו ועוצמתו של האל. אין צידוק רציונלי מעבר לזה שאלוהים יכול לומר, בגלל שאתה עשית כך וכך, אני מעניש אותך בכך וכך. אלא אתה לא יכול לשאול אותי, אתה לא מבין את דרכיי. אתה צריך לקבל את סמכותי מתוך עוצם כוחי, כן? עכשיו, הלוויתן של הובס, הריבון של הובס, הוא סוג דומה של צידוק.
הוא לא צידוק האל, אלא הוא צידוק הריבון, שהוא דומה או מקביל לצידוק האל, כי זה מאוד חשוב לנו כאן, יסוד השרירותיות של הריבון מאוד דומה לאיך שאלוהים, סליחה, איוב רואה את מעשה אלוהים במקרה של הסיפור שלו. כלומר, יש שרירות מסוימת של האלימות, של הפעלת הכוח, שאין לה צידוק רציונלי. עכשיו הגענו סוף סוף לליברליזם, כן? הובס הוא ליברל לפחות בשני המובנים הבאים. קודם כל הוא לא הראשון, אבל מהמכוננים במאות ה-16 וה-17 של התפיסה החדשה של האדם כאינדיבידום, כיצור, כישות שאיננה ניתנת לחלוקה נוספת, מצד אחד הוא לא ניתן לחלוקה נוספת, מצד שני הוא אבן הבניין שמתוכה אנחנו בונים כל קהילה פוליטית. כלומר, אין לנו, כמו באבני לגו, אנחנו רוצים לבנות בניין, כמו הלוויתן הזה, אנחנו לוקחים את הפיסות לגו שיש לנו, אי אפשר לחצות אותן יותר, אבל בלעדיהן אי אפשר לבנות שום מבנה. אז האינדיבידום זה אבן הלגו היסודית בכל תפיסה פוליטית של ליברל. זה היסוד האינדיבידואליסטי שעד היום מלווה את התרבות הליברלית הדמוקרטית שהפכה כמעט מובנת מאליה לכולנו, לפחות בתרבות המערב. הובס הוא במובן הזה ליברל אדוק, מאבות הליברליזם. הליברליזם, האינדיבידואליזם קשור ברצון. ההגדרה של האינדיבידום אצל הובס, ואחרי כן רבים ממשיכיו, היא לא הגדרה אריסטוטלית של איזה מהות מטאפיזית טבעית שיש בפרט, לא משהו גנטי שיש בנו, לא איזה צלם אלוהים, לא נפש, או אפילו לא כפי שאנחנו נראה רציונליות, אלא רצון. עצם הפרט הוא הרצון. אין לקבוצה של בני אדם אין רצון, אלא הוא הבניה של רצונות פרטיים. היחידה הרוצה היא לא היד שלי, מצד שני גם לא הכיתה שלי או המעמד שלי או המדינה שלי, אלא אני, הפרט. כן? זה אינדיבידואליזם. הנקודה השנייה שבה הובס הוא מאבותיו של הליברליזם המודרני, זה המרכזיות של מושג החירות אצלו. מזה, זה המושג של, מזה נגזר מבחינה אתימולוגית גם המושג של ליברליזם, ליברטי, חירות, חופש, שהיא נקודת המוצא גם בפילוסופיה הפוליטית של הובס. בשני המובנים האלה הוא ליברל. אבל עכשיו מה קורה? אם אומר הובס, אנחנו לוקחים את החירות באופן רציני, אנחנו צריכים למעשה לראות אותה לא כערך או כזכות במובן שאנחנו מקבלים היום בקונסטיטוציות שונות, החל מהמהפכה האמריקאית והצרפתית ומגילת זכויות של האום וכו', אלא היא למעשה עובדה, היא עובדה מטאפיזית, היא עובדה מכוננת של מה האדם הוא. האדם נולד כיצור חופשי. חזרה למושג הרצון שהוא כל כך מרכזי. האדם יש לו רצון. יש לו רצון במובן הזה שיש לו יכולת להמשגה של תכליות מסוימות שאותן הוא רוצה להשיג, והוא רוצה לנוע למימושן. ומסוגל לעשות את זה. עכשיו, הובס אומר, אנחנו כולנו באותה מידה יצורים חופשיים. מה שמגביל את החירות שלנו באופן טבעי, זה מכשולים חיצוניים שעומדים מולנו. כלומר, אני חופשי לזוז ימינה ושמאלה, אני לא חופשי לזוז אחורה, כי אני אתקל בקיר. כן? אז זה מגביל את חירותי. מושיבים בן אדם בצוהר, נוטלים ממנו את החירות, במובן הזה שהוא לא יכול לזוז מעבר לדלת אמות של התא שלו. כן? המגבלות האלה של, על החירות, הובס מקפיד לומר, הן חיצוניות. כלומר, הן לא מוסריות במובן שאני מגביל את עצמי בגלל איזה נורמות של המצפון או של האמונות המוסריות שלי של אסור ומותר. כלומר, ההגבלות על החירות הן אך ורק הגבלות חיצוניות כאשר אנחנו מדברים על החירות הטבעית. אבל מה קורה אז?
אם באמת מתארים כך את החירות. והובס בטוח, בתור מטריאליסט ונטורליסט, שחושב שאנחנו צריכים להסתכל על האדם כפי שהוא באופן טבעי, קורא לזה מצב הטבע, לא ניכנס לזה בדיוק, על כל פרטיו, אבל המושג הזה של חירות הוא בעל פוטנציאל הרסני שבאופן בלתי נמנע יתפרץ ויתממש. מדוע? כי אם כל אחד מאיתנו יעשה כל מה שליבו חפץ ככל יכולתו ובהיעדר מגבלות חיצוניות, מכשולים חיצוניים, אנחנו נבוא לידי קונפליקט. כי הובס מוסיף על האפיון של האדם כחירות, הוא מוסיף גם שטבע האדם הוא אגואיסטי, הוא רודף כבוד, הוא תחרותי, יש בו משהו אגרסיבי באופן מולד, כן? כמו שהרבה פילוסופים גם ניסו לראות את בעלי החיים הנאבקים באופן תוקפני ביער, בג'ונגל, כן? הובס מדבר בעצמו על אדם לאדם זאב, כן? אנחנו באופן טבעי יש בנו יסוד של תוקפנות של חיות טרף, ולכן החירות היא, מאחר והחירות שלי לא מגבילה אותי, לא מוגבלת על ידי החירות שלך, כפי שהליברליזם בזרם המרכזי, שאנחנו מאמינים בו היום, גורס, אלא החירות שלי נותנת לי לעשות כל דבר עד שאני לא אתקל במכשול חיצוני, שהוא יכול להיות באמת הקיר, אבל הוא בעיקר יכול להיות אתה, שרוצה בדיוק להשיג את אותו דבר כמוני, ואתה תדחוף אותי. זה מכשול חיצוני, זאת הגבלה. ואני אדחוף אותך. והובס טוען שהלוגיקה הזאת של חירות, שהיא בלתי נמנעת, כי היא טבעית לנו, היא תוביל למה שהוא קורא מלחמת הכל בכל. בדיוק הדבר הזה פה, התמונה הזאת. כל הקונפליקט הוא יביא למצב שבו דרור בדברי הפתיחה שלו ציטט, אני אחזור על זה, מביא למצב שבו חיי האדם הם חיי בדידות, חיים דלים, מאוסים, בהמיים וקצרים. כלומר, זה מצב שהוא יהיה בלתי נסבל, שאדם לרגע לא יחוש ביטחון, לא יוכל, הוא אומר, לא יהיה מסחר, לא יהיה תרבות, לא יהיה קניין, כל מה שאנחנו קוראים ציוויליזציה, ספירת הזמנים, הוא אומר, כל דבר שדורש קואופרציה בין בני אדם לא ייתכן, ולכן אנחנו נשאר במצב הנורא ביותר של ניסיון נואש לשרוד פיזית. כן? וזה מה שיוצא ממושג החירות שלו. ולכן, דווקא נקודת המוצא של החירות מכריחה את הובס, אותנו, כולנו, לנסות להיחלץ מהמצב הזה. להיחלץ מהמצב הזה, באיזה צורה? אנחנו צריכים, במקום להפעיל את החירות, כמו במצב הטבעי לנו, באופן מקסימלי, ולקבל מצב מלחמה שמצמצם את החירות שלנו בצורה נוראה, כל הזמן אנחנו נסתגר בפחד או נתקיף התקפות מנע, מה שיצמצם את החירות שלנו. במקום זה אנחנו צריכים להפוך את הקערה על פיה ולצמצם את החירות שלנו כדי להגדיל את הסיכוי שלנו להיות חופשיים, לפחות בטווחים חשובים שיהפכו את חיינו לראויים. כלומר, העסקה שהובס רוצה להציע לכל אחד מאיתנו כפרט, כרצון, היא לוותר על חלק מהחירות, אולי אפילו על נתח גדול של החירות, כדי להבטיח שאנחנו נוכל לחיות חיים חופשיים באותה זירה שנשארת לנו חופשית. עכשיו, הרעיון כאן הוא הרעיון של האמנה החברתית. הוא אומר, בני אדם צריכים לעשות תרגיל מחשבה, כן? זה לא שהוא אומר שזה תרגיל, זה אירוע היסטורי שבני אדם כאילו מתקבצים יחד בקרחת היער וקורטים ברית אחד עם השני, אלא כל אחד צריך לחשוב על עצמו כאילו הוא במצב הטבע שאין נורמות, אין ריבון, אין פוליטיקה, אדם לאדם זאב, ואז לבוא ולומר, למרות שאין אף אחד שהוא נעלה על
פני האחר, כולנו במצב הטבעי שווים לחלוטין, בעלי אותה חירות, כדאי לנו לוותר בצורה דרמטית, לא על החירות עצמה, אבל על הפעלת החירות לטובת אדם אחד, שהוא יהיה השליט שלנו. הוא יקבע את הסדר החברתי, הוא יקבע מה מותר ומה אסור, והוא יגבה את קביעותיו על ידי כוח, על ידי משטרה, על ידי מערכת משפט, על ידי סנקציות, על ידי איומים, על ידי פעולות לפעמים אלימות שנראות אולי שרירותיות, אבל שמבטיחות את הסדר החברתי. ואם הדבר הזה באמת הולך, אז אנחנו יכולים לקוות באמת שעל ידי צמצום הזכות שלנו לחירות, אנחנו נביא באיזשהו מובן לקיומה של חירות אנושית, לפחות בטווחים מצומצמים, אבל שישפרו את חיינו בצורה דרמטית לעומת האלטרנטיבה של מצב הטבע, שבו חיי אדם הם קצרים בימים מוסים ולא בטוחים. הרעיון הזה של הובס, אני מאוד חשוב לי להדגיש, אומר שאנחנו לא מעבירים את הזכות שיש לנו לחירות לריבון, לאיזשהו מלך, אלא אנחנו פשוט, כי זה אנחנו לא יכולים לעשות, אומר הובס, הזכות שלנו לחירות, חופש הרצון אם אתם רוצים שלנו, הוא דבר שאני לא יכול להעביר לאף אדם אחר. אני לא יכול להעביר את החופש שלי להרים את היד עכשיו. כן, אני יכול לוותר על הרמת היד על ידי זה שאני אומר, אתה תחזיק לי את היד, אז אני לא אוכל להרים את היד, אבל על החופש שלי אז ללכת שמאלה, או ללכת ימינה, או לחשוב את מחשבותיי, או להרגיש את רגשותיי, או לעשות כל מה שהדברים הכי טריוויאליים, הדברים הכי גדולים, על הרצון עצמו אני לא יכול לוותר. אני יכול לוותר רק על הפעלה שלו, על המימוש שלו. וזה מה שאנחנו עושים במצב הטבע. אני לפעמים בשיעורים באוניברסיטה, אני אומר, מביא את המשל, כאילו אנחנו משחקים 22 שחקנים על מגרש כדורגל, וכאילו מה-22 האלה 21 שחקנים מחליטים ברגע אחד שהם עומדים על מקומם, לא נוגעים, לא זזים, לא נוגעים בכדור, ואז הם נותנים בידי השחקן ה-22 את האפשרות לעשות כל מה שהוא רוצה במגרש. הוא לוקח את הכדור, הוא מכניס אותו לשער, הוא שם אותו עוד פעם לפי החוקים באמצע המגרש, עוד פעם בועט, עוד פעם מכניס אותו לשער. אף אחד לא מתנגד לו. זה הרעיון של הובס במצב של המעבר ממצב הטבע למצב שיש ריבון. הריבון מגלם את כל החירויות שלנו בתוכו, כן? ולכן הוא, כוחו הוא אינסופי, זה קצת מוגזם לומר, אבל הוא עצום בצורה שאי אפשר בכלל לחשוב על יכולת של פרט להתנגד לו, כן? בניגוד למצב הטבע, שבו אמנם אנחנו נאבקנו כל הזמן זה בזה, אחד מנסה להרוג את השני, אבל בכל זאת היו לנו סיכויים די דומים אחד כנגד השני, כי היינו בערך שווים בכוחנו, היינו יכולים לעשות בריתות זמניות כנגד האדם שהוא קצת חזק, מה שנתן מעמד שווה לכל אחד במאבק הנורא הזה על הישרדות. ברגע שיש ריבון הוא כזה, אנחנו נהיים כאלה קטנים, כן? אנחנו כבר אין לנו שום כוח כנגדו. אבל אני מאוד מדגיש את העניין הזה. מדוע אי אפשר, הריבון לא יכול להתאפס כמי שוויתרנו על עצם הזכות לחירות עבורו, משום שאם הריבון יגיע למצב שבו הוא מתעלל בנו בעזרת כוחו העצום, הוא לא ישתמש בו בצורה שמופיעה כאן באיור, אלא יגרום לאנרכיה גמורה, יתעלל, ינצל, יסיט אותנו אחד נגד השני, לא ייתן לנו אפשרות לחיות חיים סבירים ובטוחים,
אז כל אחד מאיתנו יחשוב, רגע, אולי כדאי לנו לקחת חזרה את הזכות הזאת להפעיל את החירות שלנו, הרי להזיז את הידיים אנחנו יכולים, לחשוב מחשבות אנחנו יכולים, ויתרנו על הפעלת הזכות, אבל לא על הזכות עצמה. ואז אומר הובס, במצבי קיצון כאלה, ומלחמת האזרחים בשנות ה-40 של המאה ה-17 באנגליה, הייתה בשבילו בדיוק מודל למצב כזה כאוטי, שבו באמת הריבונות מופעלת בצורה כל כך שרירותית וכל כך לא מסודרת, שכדאי לאזרחים לשלם את המחיר, לחזור למשהו כמו מצב הטבע, להתארגן יחד או חלק יחד, ולהילחם נגד הריבון, להוריד אותו, להרוג אותו וליצור ריבון חדש. המחיר יהיה עצום, אבל זה דבר שהריבון צריך להביא בחשבון שעלול לקרות, כי אין שום עיקרון נורמטיבי שאומר לו שאסור לאזרחים לעשות את זה. מותר להם במובן שכל ההצדקה של הוויתור שלהם על החירות לטובתו הייתה למען השגת מה שקראתי העסקה הזאת, של לקבל חיים בטוחים, יציבים, כאלה שאפשר לקיים בתוכם ציוויליזציה וחיים משמעותיים. אז במובן הזה הכוח של הריבון הוא עצום ורב, אבל הוא צריך להביא בחשבון תמיד שאפילו לא לכוח הזה יש גבול, כפי שמהפכות לפעמים מעידות. אבל זה מקרה קיצון שהובס לא חושב שהוא כל כך תחוף, הוא די נדיר, הוא בוודאי לא סיבה לדחות את המבנה של הצידוק של הריבונות המדינית על ידי הוויתור הקיצוני הזה שיש לפרטים על חירותם. עכשיו, מהו הריבון? אז אנחנו חוזרים רגע לתמונה. הריבון הוא מי שמחוקק את כל החוקים. כן, יש אצל הובס, אני לא רוצה להיכנס לזה, גם חוקים טבעיים, חוקים מוסריים של המצפון, של הפרט. הריבון צריך, כמובן, מחויב להם, למשל, לקיים הבטחות, לקיים חוזים, להכיר תודה, יש מחויבות גם לעקרונות הנורמטיביים האלה, אבל בעיקר הוא מחוקק חוקים של קניין, של מס הכנסה, של גיוס לצבא, של שירותי בריאות, כל מה שאנחנו מקבלים היום כחלק מההסדר המדיני, הוא מחוקק העל, ואין אצלו הפרדה בין רשות מבצעת, רשות שופטת, רשות מחוקקת, הוא גם המחוקק וגם המבצע. הוא ממנה גם את השופטים, למרות שבמקרה של המשפט כדאי בכל זאת להגיד לזכותו שהוא מראה ניצנים של ליברליזם מיינסטרימי, במובן הזה שאומר שכל פרט יכול לתבוע בבית משפט את הריבון כשיש לו סכסוך איתו, כן? על מה, אם הבית משפט פוסק נגדו, אין לו אלא לצעוק לאלוהים, כן, אם הריבון הוא ממנה את השופטים כך שישפטו לטובתו תמיד, אז אומר הובס, זה, שוב, זה שרירות הלב שהיא חלק מהרעיון שהריבונות מוססת על כוח, כן? הכוח אמנם, הלגיטימציה שלו היא בהסכמה של האזרחים, אבל זה לא אומר שכל הפעלה של כוח הוא accountable, הוא צריך לתת דין וחשבון לאזרחים או לנתינים שלו על הפעלת הכוח הזאת, בדיוק כמו אלוהים כלפי איוב במקרה של תשובת אלוהים מן הסערה. עכשיו הוא אומר עוד דבר, הריבון לא רק שלא מחולק באופן פונקציונלי לרשויות, הוא גם לא יכול להיות מחולק לאנשים שונים. למשל, פרלמנט, אספת עם, טריומווירט, כל אלה הם מודלים של ריבונות, של שליט ריבון, שהם כוללים יותר מאדם אחד. זה חוזר לאינדיבידואליזם, שהוא יש בו באופן פרדוקסלי, משהו מאוד ליברלי, כי אומר, האינדיבידואליזם אומר, רצון אי אפשר לפרק, כן? ואם יש לנו טריומווירט, כמו הטריומווירטים ברומא, אנחנו יודעים מה היה גורלם. ברגע שהם הפכו לריבונים, הם התחילו לריב בינם לבין עצמם, כן?
האדם האינדיבידואלי לא רב בתוך בינו לבין עצמו, אבל כשיש שלושה, הם רבים בינם לבין עצמם, עד שאחד, אוגוסטוס כזה, משתלט על, על הכל, וזה כמובן עדות לכך שהובס צודק, שריבונות היא דבר שלא ניתן לחלוקה, לא מבחינה פונקציונלית לרשויות, ולא מבחינה פרסונלית לאנשים. ולכן הריבון צריך להיות מלך, כן? צריך להיות אחד. כן, עוד... כן, גם מה שרציתי עוד לומר, מאוד מרכזי, מאוד מנוגד לרעיון שלנו, של ליברליזם, כן, במובן הזה זה באמת ליברליזם אחר, אין אצל הובס מושג של שלטון החוק. זה בא רק מאוחר יותר אצל אחד ממשיכיו, ג'ון לוק, בסוף אותה מאה 17 סוערת. הרעיון של שלטון החוק, גם כן, לא שהוא, הובס לא היה מסוגל לחשוב עליו, אבל הוא חשב שהוא סותר את המושג של ריבונות. ועד היום אנחנו יודעים, זה אחד הקשיים הגדולים של כל תיאוריה ליברלית בפילוסופיה פוליטית, זה איך אנחנו יכולים מצד אחד להאמין בכוח של ריבון, למשל הפרלמנט, אצלנו הכנסת נאמר, היא הריבון, מצד שני יש לנו גם על חברי הכנסת, או על הכנסת, יש מגבלות של החוק. הכנסת לא יכולה בעצמה להפר את החוק, או את החוקה, בוודאי אם יש חוקה. ואז יש לנו פונקציה כמו בית המשפט העליון, או בגץ, או פונקציה שיפוטית, שהיא, על פי התפיסה שלנו, רשות נפרדת, בלתי תלויה, שהיא קובעת את האיזון הזה בין הריבונות לבין החוק. כן? עכשיו, הובס זה נראה לו אבסורד. להובס נראה שזה רק, אומר, החוק בכלל, זה לא רצון, זה מין משהו אבסטרקטי, כן? זה מערכת של נורמות אבסטרקטית שאיש לא יכול לאכוף אותה, אלא מי שיש לו כוח. וכוח צריך את גם את החרב וגם את הסמכות הדתית, או השליטה על הסמכות הדתית, בצורה שלא תיצור את הקונפליקט הזה בין רצון הריבון לבין איזושהי מערכת נורמטיבית מופשטת שלא ברור מאין שואבת את תוקפה, מהאבות המייסדים של החוקה האמריקאית לפני 250 שנה? למה זה מחייב אותנו? כן, או את הריבון, את נשיא ארצות הברית היום. זאת לדעת הטענה של הובס, והיא טענה מאוד שיטתית. אז לקראת סיום, אני רוצה אולי שעוד פעם נסתכל לרגע אחרי שדיברנו על פאוור, זה שהתיאור המדינה של הובס מבוסס על הניתוח של היחסים בין החומר, הגלם, הפרטים, הרצונות של כולנו, האזרחים הקטנים האלה, הצורה שהיא באמת מה שניסיתי לתאר בראשי פרקים, איך הריבונות עובדת, כן? שהוא קובע את הצדק ואת הקניין ואת האנישה ואת הגמול ואת המלחמה, כל זה הריבון קובע, זה הצורה שבו מתגבשת הקהילה הפוליטית והכוח. כלומר, אין לנו האפשרות לגבש, אם אתם רוצים, את החומר האמורפי הזה של המון בני אדם, כן, איזה קראוד כזה, חסר צורה, לכלל קהילה פוליטית מסודרת, שיש לה צורה, אלא בעזרת כוח. אלא בעזרת כוח. ולמה? משום שהחירות נתפסת ככוח. והחירות, שהיא המושג היסודי, לכן דורשת עיצוב לפי צורה מסוימת. והעיצוב לפי צורה מסוימת של החירות דורשת את הארגון שלה, את ההכפפה של החירות של הפרטים לחירות של אדם אחד ויחיד שהוא הריבון, שהוא ייתן לה את המסגרת, את הצורה, כאשר הצורה היא גם הגוף, אם אתם רוצים, של הדמות העליונה הזאת של הריבון, אבל גם הצורה של הנוף והטבעי והעירוני, כן? כלומר הריבון הוא זה שנותן את
אפשר לקרוא לזה ציוויליזציה, הופך אותנו, את היצורים התוקפניים והמתחרים שרק שואפים להשמיד אחד את השני, הופך אותנו למה שאנחנו מכירים כיצורי תרבות. עכשיו, האיום זה אולי קצת, אנחנו מכירים את זה קצת מההוויה הישראלית, באירופה מכירים את זה פחות היום, בליברליזם מודרני, אבל אחד האיומים על תפיסה כזאת של סדר חברתי, זה מי שבא עם נורמות מעולם אחר, מלמעלה, מהשמיים, איפה זה אחד הכלשונים שם, כן? הארצי לעומת השמיימי, כן? והם מדברים בשם סמכות אלוהית, טרנסנדנטית, שבכלל באה ממקור לגמרי אחר מאשר הרצון האנושי. אין באופן מושגי, פילוסופי, תחרות יותר מסוכנת לריבונותו הפוליטית של מלך או של שליט אזרחי, יותר גדולה מאשר הסמכות הדתית ואלה שבאים בשמה. ולכן הדבר העיקרי, מעבר לכוח של האיום בסנקציות כנגד כל מי שמפר את החוק ואת הסיב ויצירת סדר חברתי על ידי החרב, חשוב לא פחות אצל הובס השליטה על הכנסייה. עכשיו, השליטה על הכנסייה, שיהיה ברור, למרות שהובס הואשם באתאיזם, הובס לא רצה, בין אם האמין באלוהים, בין אם לא, לא רצה להפוך את בני אדם לאתאיסטים, כחלק מהתנאי לסדר חברתי. הוא רצה רק, וכאן יש בכל זאת עוד יסוד ליברלי מובהק בהובס, הוא אמר, זה צריך להיות עניין פנימי של האדם. האמונות שלו, איך הוא מתפלל, במי הוא מאמין, בעיקר מי יסדר לו את גאולת הנפש בעולם הבא, כאשר הריבון מסדר לו את גאולת הגוף או את גאולת האדם בעולם הזה, כן? זה עניין שצריך להשאיר לו. אבל הרגע, הגבול שאסור לחצות אותו בשום פנים ואופן, זה שהסמכות הדתית תיכנס לתוך העולם האזרחי, לתוך ארגון העולם הארצי. זה לא. לא בתקציבים, ולא בחינוך, ולא בבנייה, ולא בוודאי לא בכפייה של אנשים להמיר את דתם או לאיים עליהם או כל מה שברכות וקמאות, כמו שאסור על פי החוק הישראלי להשתמש ביום הבחירות לכנסת ודברים מהסוג הזה. זה צריך להיות כולו מסור. הארגון של אופן החיים הדתיים צריך להיות מסור כולו בידי הריבון הארצי. ובאיזשהו מובן, מאחר והוא האל הבר התמותה עלי אדמות, אז הוא מקבל גם את הגיבוי האלוהי לעצם לריבונותו המוחלטת בתחום הארצי. אני חושב שאני אפסיק כאן ואני אתן מקום לשאלות, ואם מישהו מעוניין, אני חשבתי גם להזכיר שני שמות של פילוסופים פוליטיים בני המאה ה-20. האחד קרל שמיט, הפילוסוף מהעידן שידוע היה בקשר שלו עם המשטר הנאצי, אבל פילוסוף מאוד חשוב שמאוד הושפע מהובס. יש מי שיודע, יש לו מושג של מצבי חירום שמאוד מזכירים את תפיסת הריבונות של הובס. שמיט חושב שבלי היכולת להכריז על מצב חירום, הריבון איננו ריבון, כן? זה להשעות את החוק, זה דבר שהוא חלק ממושג הריבונות, בדיוק אי הכפיפות ל מה שקראתי שלטון החוק, כן? אז זה הסגור אחד, והשני זה פוקו, שאולי אתם מכירים קצת מהרעיון של פיקוח, של סרוויילנס, כן? כל העניין הזה שאחת מצורות השליטה היום של המדינה, אם אתם רוצים, בחיי האזרחים, הוא לא כמו אצל הובס, איום בכוח החרב או בהוצאה להורג או במאסר, אלא פשוט כל הזמן להסתכל, לראות אותו, להסתכל עליו. כל המצלמות שפסורות היום בכל העיר, כל ה-NSA שאין אימייל אחד שאנחנו כותבים שהוא לא תחת פיקוחם, כן, של כל הזמן רואים אותנו, כן, הפן אופטיקון של זה.
זה מאוד, גם, שוב, חוזר להובס, שאני מזכיר לכם שהוא, איך זה בספר איוב, את כל גבוה יראה, הוא מלך על כל בני שחת. הוא כל כך גבוה, שהוא רואה כל מה שנעשה בחלק התחתון של התמונה, ואין, במונחים של ספר איוב, אין מישהו שהוא גבוה כך שהריבון לא יראה אותו. אוקיי. נעצר כאן. דרור, אתה בכל זאת נוח לי יותר שאתה תעשה צדק דיסטריבוטיבי פה. למה הדימוי של לוויתן זה מספר איוב? יש הרבה מקורות אחרים. לא, אבל מה הכוח? הוא מביא את הפסוק מאיוב. אבל לא רואים כאן שום לוויתן. לא, לא. נכון, זה בדיוק הייתה ניסיתי להסביר, אני אחזור עוד פעם בקיצור. הוא מביא את הלוויתן מספר איוב, הוא לא מצייר אותו לא בצורת לוויתן שלנו ולא בצורת דרקון או מפלצת עם עיניים רושפות ונחירה עם מעלות אשן, יש הרי תיאור נפלא בספר איוב בפסוקים הקודמים, אבל הוא רוצה לתפוס טרמפים, אם אתם רוצים, על יסוד של הכוח מצרים. כוח, כאילו ללוויתן יש כוח? הלוויתן, הלוויתן גם שלנו, החיה הכי גדולה, זה דבר אדיר ממדים שאין כמותו, אבל גם הלוויתן כנראה שעמד לנגד עיניו של כותב ספר איוב, היה איזה חיה ענקית לפי ורבת כוח. הידיים שלו מאוד צעירות, היא נראה משהו שלא... לא, לא, זה הכל בני אדם. לא, אבל הוא צייר אותם מאוד... הכל, שוב. מאוד צעירות. זה נכון, אבל מה שנראה לך כאן, את צריכה להסתכל באינטרנט מקרוב. האצבעות באמת זה המקום היחידי שאין בני אדם, חוץ מהגדל. אבל כאן, זה נראה צעיר, אבל אם מתקרבים או אם רואים את זה ברזולוציה יותר טובה, אין בני אדם קטנים. את רואה, מצוין. שאלות נוספות. כן, השאלה היא איך הריבון נבחר, כי המציאות שהובס הכיר לפניו זה טוענים לכתר, משפחות כמו טיודר וכו', שהטביעו את אנגליה בדם, במלחמות. נכון מאוד, נכון מאוד. עכשיו, פרוצדורת הבחירה במצב הטבעי, באמת אין שם שום פרוצדורה, לא יכולה להיות פרוצדורה, כי כל הרעיון זה שאין לנו מישהו שהוא נעלה על מישהו אחר. אז יש לו שני פרקים שאומר על דרכי הכינון של הריבון. האחד, הדרך האחת היא זו שתיארתי, שהיא מופשט, שזה מצב שבו אנחנו נפגשים פה ופתאום נופלים על אי בודד ואנחנו צריכים להתחיל לארגן את החיים החברתיים שלנו. אז זאת דרך אחת, אבל היא מאוד נדירה, היא חשובה לו מאוד מבחינה תיאורטית, כן, של מצב, של תרגיל המחשבה הזה. אבל הדרך השנייה היא מה שקורה כיבוש. בא שליט, כן, בא, אני יודע, ווליאם הכובש, או בא אוגוסטוס הקיסר, ותופס טריטוריה מסוימת, כובש אותה, ומשליט שם את ריבונותו. עכשיו, מה שחשוב לכן להובס זה לומר, נכון, זאת לא פרוצדורה הוגנת, היא לא כפופה לשום נורמות, היא כוחנית טהורה. אבל מה שאנחנו צריכים בתור פילוסופים פוליטיים או נתינים גם לשאול את עצמנו, האם היא לגיטימית? והוא אומר כן, כי הצידוק שלה זה שכל אלטרנטיבה תהיה רעה יותר. כלומר, כל תרגיל המחשבה הזה של כינון הריבון הוא של צידוק בדיעבד. עכשיו אנחנו יושבים באנגליה, יש לנו מלך. המלך לא טוב, יש כאלה שטוענים נגדו, יש כוחות דתיים שזה, אבל תדעו לכם, זה רע במיעוטו, אפילו אם אתם לא אוהבים, להרוג את המלך הזה, זה יביא להתמוטטות כל הסדר החברתי. באמת אנגליה נהרסה, הנוף העירוני הזה פיזית, בהרבה מקומות היה קטסטרופלי. וזה החוויה של הובס לכם. ולכן כל הרעיון הזה זה של צידוק בדיעבד. קח את הריבון שיש לך. עכשיו, יש עבודות מודרניות כאלה, יותר במאה ה-20, שניסו במושגים של תורת משחקים, לומר, איך זה שדווקא אנחנו בוחרים בשחקן הזה שלטובתו, במגרש הכדורגל, אנחנו מבטרים כולנו על...
אז יש כל מיני פרוצדורות של אחד, אני דווקא אוהב את העניין הזה, יש מושג של בולטות, שאחד הוא בולט פשוט, והוא תופס אישיות חריזמטית. שאול המלך, אני אוהב תמיד להזכיר את זה, היה דבר אחד, הוא לא היו בני אדם, הוא לא היה משהו מיוחד, אבל הוא היה גבוה משכמו ומעלה. ותמיד נזכרתי, מאחר והייתי גבוה בצבא, בטירונות, כשהיה צריך לקחת אחד, לבחור אחד באופן שרירותי לחלוטין. בוא הנה, תמיד תפסו אותי, כי הייתי קצת יותר גבוה מהשורה שלפניי, זה או ג'ינג'י, או זה. אז אלה צורות אפשריות לפרוצדורות בחירה של הריבון. אבל בדרך כלל, מבחינה היסטורית, הריבון נוצר על ידי כוח שהשתלט על ה... או מבפנים או מבחוץ. הייתי רוצה לשאול שתי שאלות. קודם כל, לא ברור היה לי במה ההבדל בעצם, האם היחס בין הרצון לבין החירות הוא יחס של פרדיקט לנושא. כי אני קשה היה לראות את החירות לבד בלי רצון. נכון. ולכן השאלה באמת היא מספיק, לא מספיק להגיד רצון חופשי, שזה בעצם מספיק כדי להסביר את הכל ואת כל הפרובלמטיקה. אני לא, זה לא דעתי, אני פשוט שואל את השאלה. אני דבר שני, אתה רוצה... הדבר שני, אני רוצה, באמת כבר העלה העניין הזה, על העניין שזה נראה לי כאן, משהו, יש כאן איזושהי קפיצה מהמצב היחיד למצב של הריבון. זה ממש קפיצה, וזה קפיצה נראה לבין שני מישורים. המישור שקיים זה המלך, המלך ישנו. נכון. והוא לא ממצא אותו מחדש, וכל הפונקציות שהוא נותן, אלה פונקציות שקיימות למלך. גם הכנסייה, הוא ראש הכנסייה, המלך האנגלי, הוא גם ראש החיים האזרחיים. זאת אומרת, הכל בעצם הוא מסביר את השלטון הקיים באנגליה על מעמדו של המלך, ומנסה להסביר גם איך אפשר לקיים את הרצון החופשי של אזרחים בצורה מוגבלת, כשיש מלך שעושה מה שהוא רוצה. אז בואו נתחיל מהשאלה השנייה, כי אני, לכן, בדיוק לכן, אני מזכיר לך שהתחלתי את ההרצאה דווקא בעניין של מלחמת האזרחים והחוויה האישית של הובס, כי המצב שאתה מתאר הוא לא מדויק, זה לא, זה בדיוק הבעיה שבאנגליה במאה ה-17 לא ברור שהיה מלך שהוא גם שליט על הכנסייה וגם על כל האזרחים ומקובל והוא הריבון. הפרלמנט מצד אחד, כל הזמן, בכל ימיו של צ'ארלס ראשון, למעשה עד המהפכה המהוללת ב-1689, העניין הזה לא נסגר אף פעם. התחרות הייתה לא תיאורטית, הייתה מאוד מעשית. האם המלך יכול לפזר את הפרלמנט או לא? האם הפרלמנט יכול לדרוש בחירות, העם צריך לקיים בחירות או לא? מי מטיל מיסים? מי מכריז על מלחמה? כל הדברים האלה היו נתונים מחלוקת עזה. והובס חשב שהם סימן לניוון השלטון של המלך במובן של ערעור ריבונותו. ואותו הדבר לגבי אנשי הכמורה. כלומר, בדיוק העניין הזה שהיום מקובל, שמלכת אנגליה היא גם ראש הכנסייה, הכל מאוד שלב, והיא באמת מייצגת את העניין, אם אתה רוצה באופן סמלי, שהובס מתאר כאן, שהיא גם אחרת וגם הזה, היא פותחת הפרלמנט, היא ראש הכנסייה האנגליקנית, הכל טוב ויפה. אבל זה לא היה ככה במאה ה-17, כן? עכשיו, באשר לשאלה השנייה, שהיא יותר באמת פילוסופית, אני נרתע קצת מלדבר על רצון חופשי, משהו שאצל הובס אין רצון חופשי, חלק מהפילוסופיה, המטאפיזיקה שלו, היא שאין דבר כזה. הובס היה נטורליסט, מטריאליסט, באיזשהו מן, היום היינו קוראים לזה דטרמיניסט, והוא מדבר במפורש בתחילת הלוויתן, עוד לפני החלק בפילוסופיה פוליטית, על השאלה של הרצון החופשי, ואומר, זה אשליה. אנחנו חושבים שזה, למעשה הרצון החופשי זה סוג מסוים של סיבתיות. יש סיבתיות טבעית ויש סיבתיות מסוג אחר שאנחנו קוראים לה הרצון החופשי. אבל זה לא עניין אותו ברמה הפוליטית. ברמה הפוליטית הוא אמר, יהא האופן המטאפיזי שבו הרצון שלנו מופעל, out of the blue אם אתה רוצה, או מתוך איזו שרשרת סיבתית, זה מה שמאפיין אותנו בתור בני אדם. ובמובן הזה באמת אתה צודק, ולכן כל כך, שאין חירות בלי רצון, כן? בלי קשר לחופש הרצון, אבל בשביל להיות בעל חירות, כל יצור שיש לו חירות, אנחנו מניחים שיש לו
רצון, כן? לשולחן הזה אנחנו לא יכולים להעניק חירות בגלל שאין לו רצון, כן? ואותו דבר לגבי רוב בעלי החיים, נאמר, עד שמדובר על בעלי חיים גבוהים, ואז מתחילה באמת השאלה אם יש להם זכויות, אם יש להם מעמד מוסרי וכו', אבל אלה מקרי גבול. ובמובן הזה באמת נקודת המוצא היא שבני אדם הם יצורים בעלי רצון, והרצון הוא מכונן את האינדיבידואליות שלהם. כלומר, אתה יכול, אם אתה רוצה שהוא באופן קצת גס, אתה יכול לחתוך לו איבר, אתה יכול לשנות לו, אני יודע, דברים מסוימים בתודעה, בגנטיקה וזה. כל עוד הוא אותה יחידה מבחינת רצון, הובס יגיד שזה האינדיבידואל. זה מבחינת, ודאי מבחינת הרלוונטיות לפילוסופיה. אל תשאל אותי על קארל שמיט. לא, אני לא שואל על קארל שמיט. אתה כריסטוף שמיט, אבל אתה מומחה לקארל שמיט. לא על קארל שמיט, לא על משהו, דווקא בהקשר של המסגרת של הדיון על הליברליזם והליברליזם אחר. הרי בעצם המומנט האחרון שציינת הוא המומנט הסקולרי. כלומר, יש לך את האינדיבידואליזם, יש לך את האמנה, ובסוף אתה אומר, הנה, שמת דגש על הסקולריות. אבל אני חושב שמה שיפה מאוד יצא מההצגה שלך, שזה סקולריות מאוד אמביוולנטית. היא מצד אחד אומרת, אני מתנתק מהסיפור הדתי, המשפט המפורסם של הובס הוא אוטוריטס פאקית ליגם נון וריטס, אוטוריטי מייקס דה לאו אנד נוט טרוס. אבל מצד שני, אני נשען על סמכותו. והדבר הזה אני חושב שהוא מכונן את הסקולריות שלנו, וזה יפה לראות את זה כבר בטקסט הזה. אני מסכים איתך, ואני מקווה שמשהו מזה עבר כשאמרתי שאפילו אם הוא היה אתאיסט מבחינה זו שהוא באופן פרטי לא האמין באלוהים, כן? במובן המודרני של האתאיזם שלנו, התפיסה שלו את החברה לא הייתה אתאיסטית כמובן. הוא נתן מקום עצום לזה. גם כדאי להזכיר, מי שיראה פעם את הספר עצמו, הלוויתן, שעכשיו צריך להזכיר, תורגם מחדש לעברית לפני 8 שנים, משהו כזה, בתרגום מצוין, ממש מעולה, בניגוד לתרגומים ישנים, הוא כולל את כל הספר, וכל הספר הוא רק חציו מוקדש לפילוסופיה הפוליטית האזרחית, לצד ימין, כן? ליד ימין. החלק השני של הספר, שהוא ממש חצי ממנו, הוא כולו על הכנסייה, על שאלות תיאולוגיות, כן? ועל היחס בין מדינה עכשיו אני מסכים איתך לגמרי, חלק מהריבונות של האל הוא נשען על איזושהי תפיסה כוללת שיש בה הבחנה בין הארצי לשמימי. ואני הייתי ממשיל את זה כך, כפי ש בעולם הזה יש הבחנה בין רשויות, בין אזרחי לדתי, כך בראייה הכוללת באופן ורטיקלי, אם את רוצה, יש הבחנה בין הטמפורלי לנצחי. וגאולת הנפש זה דבר מאוד חשוב, והובס לא רוצה לכפור בזה שזה אינטרס עליון, אולי זה הרבה יותר חשוב מאשר ארגון החיים בעולם הזה, כי שם מדובר בכל זאת על נצח, ולכן מישהו צריך לדאוג לזה. והריבון האזרחי לא יודע מה התנאים לגאולת הנפש, הוא צריך לתת לאנשי הדת לפעול מה שהם מבינים, ולמאמינים להתנהג בהתאם. אבל הפרדה. הפרדה, שרשות אחת לא תיגע בשנייה. אפשר להגיד שהובס הצליח במידה זו או אחרת בישויות מדיניות מסוימות, נגיד בכל הארץ וארץ. מה בקשר לריבון בינלאומי, מפני שאת השפיכת הדמים ואת מלחמה של כל בכל, הוא לא הצליח לנוח. יופי של שאלה שעוסקים בה ב-30 השנים האחרונות בכלל בפילוסופיה פוליטית הרבה, והיא השאלה לא רק של צדק גלובלי אלא אפשרות, האמת שזה מתחיל בקאנט שהיה הראשון שאלה את עצם הרעיון של, הוא קרא לזה שלום נצחי, אבל האפשרות התיאורטית הייתה למה לא לכונן ממשלה אחת עולמית שהיא תביא באמת לסדר והזה לא רק בתוך חברה נגד חברה אחרת, אלא בכל העולם. עכשיו, אני חושב, השאלה היא באמת מצוינת, הובס לא מאמין באפשרות הזאת. הוא לא מאמין באפשרות הזאת, להפך, הוא אומר שאם אנחנו רוצים
לדמיין באופן ריאלי איך נראה מצב הטבע שאדם לאדם זאב, שהחיים שלנו הם קצרים, שאי אפשר לסמוך על שום דבר, הכי קרוב מעולם הקונקרטי שלנו זה היחסים הבינלאומיים. מדינות כל הזמן נלחמות זו בזו, מדינות אין להן מגבלות מוסריות, ודאי לא בנות אכיפה על מה מותר ומה אסור לעשות ביניהן, אין שופט בין מדינות, הכל מבוסס על כוח, ולכן אנחנו כלואים במצב טבע בלתי נגמר ביחסים הבינלאומיים. עכשיו, אי אפשר לומר שהוא לא צדק בזה, כלומר, אין לנו שום אפשרות להראות על איזושהי התקרבות אפילו לרעיון בינלאומי, לא האום, לא חבר העמים, אפילו לא הקהילה האירופית המשותפת שברמות הרבה יותר קטנות לא מצליחה להגיע לריבונות משותפת. עכשיו, למה זה ככה? והאם זה מוצדק שזה יהיה ככה? זאת שאלה טובה. אני פעם כתבתי קצת על זה בעצמי, וחשבתי על זה בעצמי, ואני חושב ש... קודמת לריבונות, לכן אני לא בדיוק מקבל את הרעיון של הובס, שממרק של, אם אתם רוצים, של בני אדם אינדיבידואלים, שאין ביניהם שום קשר, נוצר על ידי האמנה החברתית והענקת הריבונות לריבון, נוצר גוף פוליטי. אני טוען שאין בסיס ליצירת ריבונות, אלא באיזשהו קשר קודם, בין אותם בני אדם שמרכיבים את הריבון. אני קורא לזה לפעמים סולידריות או נסיבות של תרבות משותפת, דת משותפת, מורשה, משהו כמו שמאפיין את העם שלנו ווודאי את הרעיון של למה שאנחנו נקים את מדינת ישראל עם יהודים שעולים לארץ ולא עם צרפתים שבאים מטעמים שהם רוצים לעשות ביזנס בישראל. יש עניין של איזשהו רגש קודם שהופך את המאטר הזה, את החומר הזה של אנשים כבר לבעלי עניין משותף כלשהו. אחרת קשה מאוד להבין באמת איך הובס, זה כאילו איזה טריק כזה, כן? שהם פתאום מתגבשים יחד למבטרים על הריבונות שלהם. כי למה אני אעשה איתך דווקא את המנה החברתית ולא איתו? אין להובס תשובה על זה, כן? אוקיי. אני רוצה לשאול לגבי ההנחות יסוד שלו על טבע אדם. הרי אין להוכיח אותם. אין להוכיח אותם. אז איך הוא מגיע לאמונות כאלה עד כדי כך שליליות? והרי האם זה באמת פשוט אמונה שלו, או שיש לו אג'נדה, ולמה דווקא זה? כי לפי דעתי זה אחד הקלקולים הגדולים של הובס. תראו, אני מסכים לגמרי, אין לו מצד אחד הוכחה, מצד שני אי אפשר לומר שזה סתם הנחה שלו שרירותית לצורך העניין הזה. אלא, שוב, אפשר לומר, זה הייתה החוויה שלו בתור קורבן למלחמת אזרחים שרק הבליטה את זה. אבל תחשבי על הרבה ניסויים פסיכולוגיים שנעשים על ידי פסיכולוגיה התנהגותית ב-100 שנים האחרונות, אם לא יותר, שלוקחים בני אדם בתנאים מלאכותיים קצת של מעבדה או באיזה, ו... גם יש רומנים הרבה, בעל זבוב, כל מיני ניסויי מחשבה או ניסויים מדעיים מבוקרים שמנסים לראות מה קורה לאדם כאשר הוא מתקלפים מעליו כל, מתקלפות השכבות של ציוויליזציה, של מוסריות, של קונבנציות, של קונפורמיזם, והוא מתחיל להיאבק על חייו. אז פתאום נראה שבני אדם באמת מתנהגים נורא והיום אחד לשני. אז יש עדויות לכאן, יש עדויות לכאן, ואין תשובה חד משמעית לשאלה שלך, כולל במחנות ריכוז. היו שאמרו שמי ששרד רק היה אדם שרימה והונה וגנב לחם לאנשים אחרים וכך שרד. יש התפיסה הזאת. יש תפיסות אחרות שאומרות דווקא אלה היו גילויים בלתי רגילים של אלטרואיזם, של הקרבה, שאין שום תקווה לזכות באיזשהו כבוד או תמורה עליה. נשאר פתוח, זה ויכוח אדיר שיש בין בני אדם, ויכול להיות שגם אלה וגם אלה צודקים. בעניין ההפרדה שאמרת
בין הרשות של הריבון והרשות הדתית, אז אני הבנתי שהריבון הוא מעל, הוא למעשה מעל לרשות הדתית. כן, הנה, הוא מחזיק את ה... כן, אז איך מתקיימת ההפרדה? יש איחוד בין... כאן יש איחוד. כל הביטויים של הדת, כל הטור הזה, זה הביטויים של הדת. איך בונים קתדרלה, איך גובים מיסים עליה, מי נותן רישיון לקתדרלה. כל דרכי התארגנות של קהילה דתית, הכל בידי הריבון האזרחי. ההפרדה היא בין הריבון לבין מה שאי אפשר להראות בציור, בכוונה לא מראות בציור, זה מה שנמצא מעבר לו. כלומר, מה שכאן יש הספיריטואלי והטמפורלי. הספיריטואלי, הדרכים, זה הוא אומר אחר כך גם בטקסט, לא מצייר את זה כאן, הוא אומר את זה במפורש. הדרכים לגאולת הנפש, זה דבר שנמצא מחוץ לריבון, כי הריבון לא חי בעולם הבא, הריבון חי ומארגן רק את העולם הזה. אז העולם הבא הוא דבר שהריבון אין עליו שליטה, זה אלוקים, צריך להתפלל אליו, צריך כל אחד לקיים את מצוות הדת לפי הכרתו הדתית, לא בכפוף למה שהריבון אומר. אבל ארגון החיים בעולם הזה, כולל החיים הדתיים, זה מסלול לדעת של הריבון. אז ההפרדה הגמורה היא בין הארצי לבין מה שאי אפשר לראות אותו, גם לכן אי אפשר לצייר, אפשר לצייר את הלוויתן שהוא גם מבחינת ספר איוב, הוא הנציג הכי מרשים בטבע שהוא נברא על ידי האל, והאל יכול לשחק עם הלוויתן הנורא הזה, אבל רק בגלל שהאל נמצא מעבר לו. בעולם הזה אין מושלו, אין להשוות את כוחו לאף כוח אחר. תודה רבה לדוד.